מפעל עץ ירוק נוסד בשנת 1981 וממוקם באזור התעשייה בקריית ביאליק. המפעל שלנו הוא מפעל עתיר טכנולוגיה ומצויד במכשור חדשני המסוגל להתמודד עם אתגרים עיצוביים רבים. מפעל עץ ירוק מייצר דלתות כניסה ודלתות פנים, חלונות ותריסים מעץ, דלתות לארונות מטבח ואמבט מעץ ומחומרים אחרים, וכן מוצרי עץ שונים ומגוונים כמו פלטות לשולחנות ומשטחים, תקרות אקוסטיות, מדרגות ומוצרים ייחודיים לפי הזמנה. אנו עובדים עם סוגי עץ רבים ומגוונים אשר נבחרו בקפידה ולאחר שעברו תהליכי ייבוש וחיטוי. עץ ירוק מתמחה בייצור דגמים מעוצבים, אך אנחנו מייצרים גם לפי דגמים שהוצבו על ידי הלקוח או האדריכל. הייצור העצמי והפרטני מאפשר לנו לייצר על פי מידות שונות ובזמני אספקה נוחים. המיכון החדשני והידע המקצועי עתיר השנים מאפשר לנו לייצר מוצרים בצורות ובעיצובים מורכבים ומגוונים תוך הקפדה על רמת ביצוע איכותית ומדויקת. בין לקוחותינו בכל רחבי הארץ נמנים עשרות נגריות ומפעלים בתחום העץ, אדריכלים, מעצבים, קבלנים ומשפצים, וכן אלפי לקוחות פרטיים הנהנים ממגוון מוצרינו במשך יותר מ3 עשורים. את מוצרינו השונים ניתן לראות באולם התצוגה ברעננה ובאולם התצוגה החדש במפעל בקריית ביאליק. אנו מזמינים אתכם לסיור קצר במפעלנו, ובו תוכלו להתרשם ממפעל עתיר טכנולוגיה וממקצוענות המהווה דוגמה ומופת לתעשיית העץ בישראל. לאחר ביצוע ההזמנה עובר הטיפול למחלקה הטכנית. מחלקה זו היא לב המערכת ומורכבת מצוות של סרטטים, מתכנתים ואנשי מקצוע נוספים. מכאן יוצאת ההזמנה למחלקות הייצור השונות. כל מחלקה כזו מקבלת הוראות עבודה מדויקות, והעץ הגולמי מתחיל ללבוש את צורתו החדשה. בסופו של דבר נאספים חלקי הייצור השונים לתחנת ההרכבה הסופית. לפני 31 שנים פתחתי את מפעל עץ ירוק. עם השנים צברתי ניסיון רב, וביחד איתי נמצא צוות מיומן, מסור, שיודע את העבודה ומשתמש במיכון משוכלל, בתוכנות מחשב מהשורה הראשונה שקיים, שביחד אנחנו מוציאים מוצרים ברמה הגבוהה ביותר האפשרית, משרתים חוג לקוחות שיודע להעריך את המוצר שלנו, יודע לדרוש מאיתנו לפעמים דברים שאי אפשר לדרוש במקומות אחרים. וחשוב מכל, אנחנו מתגאים להיות נגרים, נהנים לעבוד בעץ ושמחים לייצר מוצרים איכותיים ללקוחותינו. עץ ירוק, דלתות ורהיטים מבית טוב.